לאו מסי הוא הרבה מעבר לכוכב כדורגל, עבור אוהדים רבים מסביב לעולם מדובר בסוג של אלוהים. לא סתם, אנשים אוהבים לקעקע את דמותו על גופם, יש אוהדים עם קצת יותר מזל ותעוזה, ובפגישה עם הפרוש זוכים לחתימה על היד, ומיד רצים איתה למקעקע הקרוב בכדי להנציח את הרגע לנצח. זה קרה אפילו השבוע, וכנראה שזה קורה כל הזמן. השאלה אם בעתיד נראה עוד באיביי את אותם ידיים עם החתימה של הפרוש עומדות למחירה. הכל יכול להיות.